איך שומרים על עצמות בריאות? איך אנחנו יכולים לדאוג לכך שהעצמות שלנו יהיו יותר בריאות וחזקות ונפחית למינימום את הסיכון לשברים? על הדברים האלה נדבר עכשיו. נדבר גם על סידן. האם סידן זה באמת קריטי לעצמות? תוספי סידן זה בטוח לנו או לא בטוח לנו? מהם המינרלים שבאמת חשובים לעצמות? איזה אוכל כדאי לנו לאכול יותר ואיזה פחות? בשעה הקרובה אנחנו נדבר על כל הדברים האלה. כמיטב יכולתי אני אנסה לעשות סדר בדברים האלה כדי לעזור לכל אחת ואחת שרוצה בזה לשמור על עצמות בריאות וחזקות יותר לאורך שנים. שמי אופיר פוגל, אני נטורופט. מתחילת שנות ה-2000 אני עוסק אך ורק בקידום בריאות, בטיפולים, בייעוץ אישי, קבוצתי, הרצאות. תמיד אני עוסק במחקר רפואי, ואני מאוד מאוד אוהב לחלוק את הידע שאני חושב שהוא חשוב לאיכות החיים של כולם. שמח שבאתם. בואו נלמד על עצמות בריאות וחזקות יותר.